שלום לכולם. כל מי שקורא את על הניסים שם לב שהוא מדגיש את הנס של המלחמה. מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וכולי, נקמת את נקמתם. גם כשהוא מדבר על הדקת הנרות, הוא מדבר על הכל חוץ מעל הנס. אחר כך באו בניך ותראו את מקדשיך והדליקו נרות בחצרות קדשיך. נו, ספר את נס פך השמן. כאן נעצרים ולא מספרים את נס פך השמן, מכיוון שאנחנו מודים על הנס של המלחמה. וכולם שואלים, איזה נס היה במלחמה? הרי זו הייתה מלחמה של מתתיהו ובניו. איפה הנסים שעשית לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה? התשובה היא, הנס הקדוש ברוך הוא מתבטא בגבורה של מתתיהו ובניו. למה אני מספר את זה? מכיוון שיש שיחה של אדמו"ר מחב"ד שאומר שהניסים שנעשים בימינו הם לא פחות מהניסים שנעשו בימי מתתיהו, בימי מרדכי ואסתר, לא פחות, אפילו יותר, הוא כותב. רק צריך לפתוח את העיניים. במילים אחרות, מה שאתם נלחמים, מה שאתם מנצחים, מה שאתם עושים, מה שאתם מתאמצים ומדייקים ועושים כל מה שביכולתכם כדי להגן על עם ישראל, זה לא פחות מנס חנוכה. ואולי עוד יבוא יום ויגידו גם עליכם נס גדול. אבל אנחנו עכשיו בתוך הנס, אז מתקיים בנו, אין בעל הנס מכיר בניסו. אבל תדעו לכם, כשאתם אומרים על הניסים, גם שזה על פעם, זה על אחת כמה וכמה מה שקורה היום. כמה תודה צריך לומר לקדוש ברוך הוא שאתם קיימים, שהוא מביא לעם ישראל ברכה ושמירת דרככם. השם ישמור אתכם עד בלי די.